השם, חזרנו להר הבית, כ"א כסלו. אנחנו נדבר על ענייני חנוכה, ננסה להבין את הקשר שיש בין החשמונאים ומדינת ישראל, ומה לעשות כדי לחדש את הדלקת, את הנס של חנוכה, כדי שנחזור למקום הקדוש הזה ונדליק נרות. אנחנו ראינו בעצם שהמפתח של הנס של הנס של חנוכה הגיע בעצם במקור על הקשיים העצומים שהיו על עם ישראל. היו גזרות מאוד מאוד קשות על ישראל, ולא יכלו לעמוד בהם. הגזרות של איסור השבת, הגזרה על השבת, על החודש, על המילה, וכתוצאה מהגזרות האלה לא יכלו לעמוד בדבר הזה, והם מסרו את נפשם כדי לבטל אותם. החשמונאים התחילו את המרד ומסרו את עצמם על קידוש השם. הם אמרו, די, אנחנו לא יכולים להמשיך לחיות עם כל הגזרות האלו, ואנחנו צריכים לשנות את המצב. והם היו מוכנים נגד כל הסיכויים, נגד היוונים, שהם המדינה החזקה בעולם בתקופה הזאת, והם העיזו למרוד ולהתחיל מרד נגד היוונים, נגד כל הסיכויים. עכשיו, מעניין שאנחנו חוגגים את חג החנוכה 8 ימים. זה החג הכי ארוך שיש לנו מתוך כל החגים. החגים ארוכים זה חגים ששבוע ימים, אפילו כשחנכו את בית ראשון או את בית שני, אז הם חגגו שבוע ימים, לא חגגו 8 ימים. אז למה דווקא חג חנוכה, שהוא אפילו לא מדאורייתא, חוגגים אותו 8 ימים? כי יש כמובן הרבה פלפולים והרבה פירושים. אחד המקורות שמאוד מעניין זה הפירוש של מגילת תעניות. שם מצוין שלקח להם 8 ימים לתאר את המקדש ולבנות מחדש את הכלים הבסיסיים, את המזבח ואת הכלים החיוניים לחידוש העבודה. זאת אומרת שאם היה לוקח להם שבועיים או חודש לתאר את המקדש ולחנוך אותו, אז היינו עושים חג החנוכה יותר משבוע ימים. לכן אנחנו עושים 8 ימים. זאת אומרת שכל המטרה של המרד והמלחמה שהייתה והניצחון, הייתה לה רק מטרה אחת ויחידה, שזה היה לחדש את עבודת המקדש, וכמובן להדליק את המנורה. זה דבר שאפשר לעשות באופן מיידי. וגם אנחנו, בימים אלה אנחנו יכולים גם להדליק פה מנורה, אפילו צריכה מנורת הזהב. הרי החשמונאים הדליקו מנורת עשויה מעץ. אוקיי, בעצם הסמל של מדינת ישראל, הם גם לקחו כסמל, לקחו את המנורה. זה לא במקרה, כמובן שהכל מכוון מן השמיים, אבל הטעות שהם עשו, שהם לוקחים את המנורה, אבל צריכים גם להדליק את המנורה הזאת. צריך להעמיד אותם במקום הזה ולהדליק אותה. וזה בדיוק הניתוק, זה הוויכוח שיש בין הציונים והחרדים. הציונים רוצים מלחמות, רוצים לנצח. זה מה שעשה החשמונאים. אבל השלב השני זה אחרי הניצחון, צריך לממש את הניצחון. והמימוש הניצחון זה בנייה מיידית של בית המקדש, של המזבח והדלקת המנורה. וזה, הדתיים צריכים להתעורר לעניין הזה, ומ-67 אנחנו מחכים פה עשרות שנים, אנחנו צריכים להתעורר ולעשות, לממש, להדליק את המנורה, את הסמל של המדינה, ורק ככה יהיה לזה המשך. אם לא, אנחנו רואים מ-67 אנחנו רק מדרדרים ומנסיגה לנסיגה, ולא יוצא שום דבר. הישועה לא יבוא משום פוליטיקאי, לא מהימין ולא מהשמאל. הישועה תגיע כשהעם ישראל יתעורר וירצה כולו. זה לא צריך להיות פה כמה אנשים בודדים. צריכים להיות שרוב עם ישראל יחליט ויקים פה את המנורה ויבנה את המזבח, ואז הכל יתהפך לטובה בעזרת השם במהרה בימינו אמן.